דנדי קמרדס, כאן תומן ג'ינגרו פולונסקי. היום אנחנו בצפון הקר, באירוע המבוגרים השנתי שנקרא וליו קמרדה, שמסטרו סופיסטה, מקונטרה מסטרו סופרמן. אנחנו כאן בתל חי, ואתם לא תאמינו מה קורה כאן, אני הייתי כאן בשנה שעברה. זה היה אירוע חבל, הזמן. מבוגרים, חבר'ה, לא כמו שאתם חושבים, חבר'ה מעל גיל 30, גילי 40, אפילו גילי 50, מכל הארץ, מכל המקצועות, באים לעשות קפוארה, סוף שבוע של קפוארה, שישי שבת, לתת בראש וליהנות. אז השיעור הראשון התחיל מהמסטרו סופיסטה, שיעור ממש מורכב על תקשורת, על מלנדראז', אבל בכל זאת הוא מצליח להעביר את זה בצורה פשוטה. כל החבר'ה שבאו כאן להתאמן, בעיניי זה משהו מטורף, תראו מה הולך פה. עוד משהו שממש חזק באירוע הזה, זה הקטע הקהילתי, תראו, בין האימונים, כולם כאן בחבורות, מקשקשים, מדברים. משהו באירוע הזה הוא פשוט רמה אחת מעל כל האחרים. גם האוכל, גם החדרים, האווירה, יש כאן וייב ממש שמח. עכשיו שרתי בהודה, היה מה זה כיף. אני מקווה שאני אשים את הצילום של זה, אני אשים את זה פה. אז התחיל כאן השיעור השני להיום. השיעור התחלק לשתי קבוצות, קבוצה אחת עם קונטרמסטר הוקו והקבוצה השנייה עם קונטרמסטר ריקס. קפוארה זה כמו ללמוד שפה. בהתחלה שאתה מלמד מילים חדשות, אז אתה מכניס בכוח, מכניס אותם במשפטים כדי להשתמש בהם, כדי לתרגל אותם, זה אותו דבר עם קפוארה. אתה לומד תרגיל חדש, אז איפה אני יכול לדחוף אותו, איפה אני יכול להכניס אותו. בתור התחלה זה סבבה, ככה לומדים את השפה, אין מה לעשות. אחר כך שאתה כבר מדבר בצורה יותר שוטרת וזורמת, אתה מחפש מתי כדאי לי להגיד את המילה הזאת ומתי כדאי לי להשתמש במילה הזאת. עכשיו זה השיעור שכולם חיכו לו, השיעור עם מסטר עידן. ברגע שאני אצלי עבר, נכנס, אסור לי להריט ראש, אני נכנס פנימה. תוארנו ליום השני, אנחנו בדרך לארוחת בוקר, תראו מזה נופה, אנחנו פותחים את היום. חודשיים של אימונים ועד ל-10 שנים, אבל מדובר באנשים שהם לא מקצוענים, וזה ההבדל המשמעותי, שזה מותם גם במיוחד עבורם. זאת אומרת, זה שזה לא לקפוסטים מקצוענים ויש להם מקום להתבטא ובמה בשבילם, בשביל שמותאמים עבורם. ואם תשימו לב מה שקורה פה, זה בדיוק זה, זה קהילתיות, חבר'ה מבוגרים שככה עושים גדרינג סוף שבוע שמתנתקים מהמשפחה, מהילדים, מהאישה או מהבעל, ופשוט באים לזוז, להתאמן ולעשות חיים. באירוע הזה יש כמה מפלצות, לא הרבה, יש מעט מאוד מפלצות. יש
שאתה יכול ללמד אותם לעשות תרגילים כל כך קשים, כל כך מהר, וזו המפלצת הראשית. השבוע הולך להיפתח, שביזות יום ראשון והזווית הזאת מחמיאה לי בטירוף. Camarada.